שלום לכולם. הפעם אני רוצה לתת עוד טיפ לגבי נושא של שכנוע, להסביר איך המוח משתכנע, איך אפשר לשכנע אחרים, איך אפשר לא לשכנע אחרים, איך לשים לב שלא יעבדו עליכם, אוקיי? אז נושא הוא כדלקמן. אם רוצים לבקש מבן אדם לעשות משהו מסוים, אם רוצים לגרום לבן אדם לחשוב משהו מסוים, אוקיי? ומראש יודעים שהוא הולך להביע התנגדות. מה צריך לעשות במקרה כזה? אז בגדול, כדי לשכנע בן אדם לעשות משהו, לחשוב משהו, לחשוב משהו זה בעצם למכור לו רעיון מסוים, ולשם כך צריך כמובן להראות לו את היתרונות של מה שאנחנו רוצים שהוא יעשה, או שיחשוב. בן אדם בסופו של דבר עושה, סלש חושב, את מה שהוא חושב שזה יותר נכון ולא נכון, את מה שהוא חושב שזה יותר טוב מרע, את מה שהוא חושב שיש בזה יותר יתרונות מחסרונות. ולכן לכאורה, אם נגיד רוצים לגרום לבן אדם לקנות מוצר מסוים, מה שצריך לעשות זה להסביר לו למה המוצר הזה טוב. עכשיו, מה קורה אם אנחנו יודעים מראש שאותו בן אדם הולך להביע התנגדות, או שהוא עלול להביע התנגדות? אז אחת הדרכים להתמודד עם כזה מצב היא על ידי זה שמביעים התנגדות בשמו לפני שהוא הביע אותה ומכילים אותה. מה זאת אומרת? אני אתן קודם כל את המבנה. נגיד שרוצים להגיד לבן אדם, תקנה את המוצר, או תחשוב X. אז המבנה הבסיסי אומר, אם אנחנו רוצים שיעשה פעולה, תגיד לו תעשה את הפעולה. אבל אם אנחנו יודעים מראש שהוא יכול להביע התנגדות, אז במקרה כזה מה שצריך לעשות, זה מבחינת המבנה להגיד כזה דבר. אני יודע שאולי לא תרצה לעשות את הפעולה, אבל תעשה את הפעולה. זאת אומרת שכשאנחנו אומרים לו, אני יודע שאולי לא תרצה לעשות את הפעולה, אני יודע שאולי תתנגד לפעולה, אני יודע שאולי לא תסכים למה שאני הולך להגיד לך, אני יודע שאולי לא תרצה את מה שאני אומר לך, אני יודע שאולי אתה חושב אחרת, אבל תעשה ככה וככה, ממילא הדחף האינסטינקטיבי של הבן אדם להתנגד למה שאמרו לו, מהיבט מסוים הדחף הזה יורד. למה? כי הוא כבר שמע את ההתנגדות. זאת אומרת, אם אומרים לילד, לך תעשה שיעורים, הוא אומר, לא רוצה לעשות שיעורים. איך שאומרים לו, תעשה מה גם אם אך שאני רוצה לעשות, אולי אני לא רוצה לעשות, לא רוצה לעשות שיעורים. אבל אם אומרים לו, אני יודע שאולי אתה לא רוצה לעשות שיעורים, אבל לך תעשה שיעורים, אז אחר כך שהמוח שלו אומר לו, רגע, אבל אני לא רוצה לעשות שיעורים, כשהמוח שלו אמר לו כזה דבר, אז אוטומטית המוח אומר, רגע, אבל כבר אמרו לי שאולי אני לא רוצה לעשות שיעורים, ובכל זאת אמרו לי לעשות שיעורים. אז כנראה, במרכאות, כנראה, ההוא שאמר לי, לך תעשה שיעורים, למרות שאולי אני לא רוצה לעשות שיעורים, הוא כבר שקלל את זה שאני לא רוצה לעשות שיעורים, ובכל זאת הוא אמר לי, לך תעשה שיעורים. אז הנה, אני כן צריך לעשות שיעורים. אז אני אסביר עוד פעם את הלוגיקה, אוקיי? אם אנחנו יודעים שבן אדם הולך לבית התנגדות, דיינו, אומרים לבן אדם משפט, ואנחנו יודעים שאוטומטית יקפוץ לו מי אמר, אני לא רוצה, אני לא מעוניין, לא צריך, וכו' וכו'. מה שאפשר לעשות זה להכיל את ההתנגדות שלו לפני שאנחנו אומרים לו מה לעשות או מה לחשוב. דיינו, אומרים לו, אני מבין שאולי אתה חושב ככה וככה, אבל ככה וככה. ואז אוטומטית, מהיבט מסוים, המוח שלו מתחיל לחשוב, הבן אדם שאמר לי מה לעשות, הוא כבר הכיל את מה שאמר, הוא כבר הכיל את ההתנגדות, דיינו, יכול להיות שהוא כבר לקח את זה בחשבון, והוא כבר עשה את החישוב במקומי וחישב שכדאי לי לעשות ככה וככה, למרות שאני חושב אחרת. עכשיו, מה היתרון ומה החיסרון בלהפעיל את השיטה הזאת? היתרון הוא שבעצם אנחנו הכלנו את ההתנגדות של הבן אדם, עוד לפני שהוא הביא אותה, כבר אמרנו, תקשיב, אנחנו יודעים שאולי אתה תחשוב ככה וככה, כי ככה וככה, אבל אתה לא צריך לחשוב את זה, כי ככה וככה, כבר הכלנו את ההתנגדות שלו מראש. מה החיסרון? שיכול להיות מצב שאנחנו חיזקנו את ההתנגדות שלו, שהוא לא מתנגד לנו כל כך, בגלל שאמרנו לו, אולי לא בא לך, נכון, לא, לא בא לי, לא בא לי. ולכן צריך לשים לב, כשעושים טכניקה כזאת, לשים לב מה אנחנו חושבים שיש יותר סיכוי, שאם אנחנו נגיד לו את מה שאנחנו רוצים באופן פוזיטיבי, בלי להביע התנגדות, שאז הוא יביע התנגדות, או שאז הוא יביע התנגדות והוא לא יסכים איתנו, או שדווקא כן כדאי להביע את ההתנגדות מראש, כדי שיש יותר סיכוי שיסכים איתנו אחר כך. זאת אומרת, יש יתרונות וחסרונות בזה שמביעים את ההתנגדות לפני שאומרים את מה שרוצים. לדוגמה, נגיד לילד, אני יודע שקשה לך לעשות שיעורים, לך תעשה שיעורים, יש בזה יתרון וחיסרון.
היתרון הוא שבעצם אומרים לו, למרות שקשה לך, תעשה שיעורים, ואז הוא לא יכול לעשות לך להגיד, קשה לי, כי נכון, אמרנו, למרות שקשה לך. החיסרון הוא, זה שאם היינו אומרים לך, תעשה שיעורים, יכול להיות שהוא אומר, בסדר, אמרת לו, קשה לי מרגע, אבל קשה לי, נתנו לו תזכורת להתנגדות שלו. אוקיי? זה היה היתרון והחיסרון שבטכניקה הזאת, וצריך לדעת לפעול לפי הסיטואציה. אז מה הכי טוב לעשות? תשובה, לפי הסיטואציה, לפי הקשר, וצריך לחשוב בהיגיון, ואיך לחשוב זה כבר נושא אחר. מה אנחנו חושבים שיש יותר סיכוי שהבן אדם משתכנע, ולפי זה להסביר לו. עכשיו, יש פה עוד היבט מסוים בעניין. ברגע שהולכים להביע את ההתנגדות למה שאנחנו רוצים שהבן אדם יחשוב, ברגע שהולכים להביע את ההתנגדות הזאת לפני שאנחנו אומרים לבן אדם מה שאנחנו רוצים שהוא יחשוב, כגון לדוגמה, נגיד שאומרים לו, אני יודע שקשה לך לעשות שיעורים, אבל איך תעשה שיעורים, אוקיי? אז יש פה עוד איזה היבט שאנחנו יכולים להשתדל לצמצם את הסיכוי שזה שהבנו התנגדות זה דווקא ידפוק אותנו. זה שהבנו התנגדות למה שאנחנו כן רוצים שהבן אדם יעשה, כדי לצמצם את הסיכוי שזה ידפוק אותנו, יש פה איזו טכניקה שאפשר לעשות. והיא, על ידי שעושים מבנה כזה, שימו לב, המבנה הבסיסי אומר, לך תעשה שיעורים. המבנה המתוחכם יותר אומר, כמובן לפי הקשר, למרות שקשה לך לעשות שיעורים, לך תעשה שיעורים. המבנה העוד יותר מתוחכם אומר, לך תעשה שיעורים, ולמרות שאולי קשה לך לעשות שיעורים, לך תעשה שיעורים. זאת אומרת, בהתחלה כבר אומרים לבן אדם מה שרוצים שהוא יעשה, ולא מראש נותנים לו את ההתנגדות, קודם כל נותנים לו את מה שרוצים שהוא יעשה, אחר כך מכילים את ההתנגדות שלו, ואחר כך אומרים לו עוד פעם מה שרוצים שהוא יעשה. לדוגמה, נגיד, תראה, מאוד כדאי לך לקנות את המוצר הזה, ולמרות שאתה חושב שמוצרים אחרים יותר טובים, אף על פי כן המוצר הזה הוא הכי טוב. אם נתחיל במוצר הזה הכי טוב, מי אמר אולי יש מוצרים אחרים יותר טובים? אם נגיד לו, תראה, אולי יש מוצרים אחרים יותר טובים, אבל המוצר הזה הכי טוב, אוטומטית בחוויה של הבן אדם, מראש כבר אמרנו לו, התחלנו את הדינמיקה בין, אתה יודע, אולי אתה חושב שיש מוצרים יותר טובים, הוא כבר זהו, איבד אותנו, זה לא משנה מה נגיד לו אחר כך. לכן אומרים לו מראש, אתה יודע, המוצר הזה הכי מתאים בשבילך, ולמרות שאתה חושב אולי שיש מוצרים יותר טובים, אף על פי כן, המוצר הזה הוא האידיאלי בשבילך. אוקיי? ושימו לב גם כן שכאשר הבאתי את ההתנגדות של הבן אדם השני, דחפתי שם את המילים אולי, למרות שאולי אתה חושב שמוצרים אחרים יותר טובים. כמובן שגם זה נושא של שיחה בפני עצמה, יש מקרים שעדיף להגיד לו, למרות שאולי אתה חושב שיש מוצרים יותר טובים, יש מקרים שעדיף להגיד לו, למרות שאתה בטוח שיש מוצרים אחרים יותר טובים. גם פה צריך לדעת מתי, אבל זה כבר נושא בפני עצמו, אוקיי? אבל בגדול, קודם אומרים מה שאנחנו רוצים, אחר כך אומרים את ההתנגדות, ואחר כך אומרים עוד פעם את מה שאנחנו רוצים. עכשיו, מה החיסרון בזה? אז לכאורה, יכולתי ממש להגיד, אז בוא תמיד תגיד את מה שאתה רוצה, את ההתנגדות ואת מה שאתה רוצה. תגיד, אני רוצה ככה וככה, ולמרות שככה וככה, אף על פי כן ככה וככה. למה בראש לא אמרתי את השיטה הזאת? כי גם השיטה הזאת יש חיסרון. מה החיסרון של השיטה הזאת? החיסרון של השיטה הזאת הוא בדיוק כמו החיסרון של השיטה של להגיד ישר את מה שאתה רוצה. למה? כי אם אנחנו נגיד לבן אדם, תעשה ככה וככה, יכול להיות שבשנייה שלא הכלנו מספיק את מה שהוא חושב ההפך, איבדנו אותו. אם אמרנו, תעשה ככה וככה, זהו, אבוד. כי אוטומטית נהיה לו אנטי, ולא משנה מה נגיד, אחר כך הלך לאיבוד. ולכן זה עניין של מינונים, צריך לשים לב מה הבן אדם רוצה, כמה הוא רוצה להביא התנגדות, כמה הוא לא רוצה להביא התנגדות. אם נביא התנגדות, הוא יזדהה בהתנגדות הזאת, או שדווקא אם נביא את ההתנגדות שלו, אז דווקא הוא יסכים איתנו, כי אנחנו כאילו גילנו אמפתיה כלפי ההתנגדות שלו. אם אומרים למישהו, תעשה ככה וככה, הוא אומר, לא רוצה, מה, אתה לא אכפת לך שקשה לי? ואם תאמר, אני יודע שקשה לך, אבל תעשה ככה וככה, אומר, הוא הביא התנגדות, הוא הביא אמפתיה לזה שקשה לי, אני לא צריך עכשיו להתנגד לו. ולכן, בעצם אני רק נתתי פה את ההיבטים האלה, כדי שכל אחד יכול לשחק עם זה איך שהוא רוצה. לפי ההקשר, לפי העניין. עכשיו, יש פה עוד טכניקה יותר מתוחכמת שמלבישים אותה על המבנה הזה. הטכניקה אומרת ככה, אם אנחנו יודעים שבן אדם הולך להביע התנגדות למשהו מסוים, ואנחנו רוצים שהוא לא יביע את ההתנגדות הזאת, או אנחנו רוצים לטפל בהתנגדות לפני שהיא נוצרה, מה אפשר לעשות? אז התשובה היא פשוטה. אנחנו רוצים שהוא יצביע למפלגה מסוימת.
וזה מה שאנחנו רוצים, רוצים שהוא יצביע למפלגה מסוימת. עכשיו, אנחנו יודעים שהוא לא רוצה להצביע למפלגה הזאת. מה צריך לעשות או מה אפשר לעשות? מה שאפשר לעשות זה כזה דבר. מה שאפשר לעשות זה לשאול איזה סיבות יכולות להיות לו שבגללם הוא לא רוצה להצביע למפלגה שאליה אנחנו רוצים שהוא יצביע. איזה סיבות? ואז אנחנו חושבים סיבה כזאת, סיבה כזאת, סיבה כזאת, סיבה כזאת. עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו שאלה כזאת. האם הסיבות האלה מוצדקות? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. איזה סיבות הוא הכי בטוח שהן מוצדקות? עושים רשימה וכו' וכו'. ואז אנחנו צריכים למצוא איזה סיבות יכולות להיות לו לא בן אדם, לא להצביע למפלגה שאנחנו רוצים שהוא יצביע אליה, ושאנחנו יודעים שהוא עצמו יחשוב שהסיבות האלה לא מוצדקות. לדוגמה, נגיד שאנשים, נגיד לדוגמה, יחליטו, נגיד, לא להצביע ל... בשביל הדוגמה, אנשים נגיד החליטו לא להצביע לביבי, לבנימין נתניהו, מה ראש הממשלה, בגלל שאשתו שרה עשתה 1, 2, 3. עכשיו, מה האמת? האם יש בזה היגיון שאנשים לא הצביעו לביבי בגלל שאשתו עשתה 1, 2, 3? אז כן, יש מי שיגיד, כן, אנחנו לא נצביע לביבי כי אשתו עשתה 1, 2, 3. אבל, יש הרבה מאוד אנשים שיגידו, מה זה קשור שמה אשתו עשתה, אדוני? מה זה קשור זה שאשתו עשתה ככה וככה? תצביע לביבי בשביל לסיבות אחרות. עכשיו שימו לב, אם אנחנו נשאל איזה סיבות הגיוניות סלש לגיטימיות יש לא להצביע לביבי, אפשר להביא הרבה סיבות, אפשר להגיד כי הוא פגע, כי הביטחון בתקופתו לא משהו, כי הכלכלה בתקופתו לא משהו, כי יוקר המחיה לא משהו, כי אין שקט חברתי, כי אין שקט כזה, לא חסרות סיבות. אחת מהסיבות בסוף הרשימה תהיה, ויש כאלה שיגידו גם בגלל שאשתו שרה ככה וככה, ומה זה אומר עליו, וזה אומר שככה וככה, וכו' וכו' וכו'. מה יכול לעשות לדוגמה ביבי, אם נגיד הוא רוצה שיצביעו לו? אז אם הוא יגיד תצביעו לי, זה שיגידו לו לא רוצים להצביע לך, אבל אתה בתקופתך, אתה הבטחת ביטחון ואין ביטחון, הבטחת שלום ואין שלום, הבטחת שיפור כלכלי ואין שיפור, כל מה שהבטחת קרה הפוך. הבטחת שיבוא, לא משנה, מה שהבטחת, הפוך קרה. מה יכול לעשות ביבי? לעשות מה שאמרנו, להביע את ההתנגדות עוד לפני שהבן אדם מביע אותם, להגיד לו, למרות שאתם לא רוצים להצביעו לי, מסיבות שונות, תצביעו לי, אוקיי? אבל שימו לב שפה עכשיו מתלבשת עוד מניפולציה. מה שצריך לעשות זה כזה דבר. זה להגיד, כשאומרים לבן אדם, למרות, כשמביעים את ההתנגדות של הבן אדם לפני מה שרוצים שהוא יעשה, שותלים לו מחשבה בראש כאילו הוא מתנגד מהסיבה הלא נכונה. מהסיבה שגם הוא חושב שהיא לא מוצדקת. לדוגמה, נגיד שביבי יגיד, אני יודע שאתם לא רוצים אולי להצביע לי בגלל מה ששרה עשתה, אבל תצביעו לי בכל זאת כי אתם יודעים שזו סיבה מטופשת. אוקיי, אתם יודעים שזה סתם קשקוש. אוקיי, מה הוא בעצם עשה? הוא בעצם, אם הוא אומר תצביעו לי, לא רוצה להצביע לך. למה שאני רוצה להצביע לך? לא חסרות סיבות. לא שחררים אתם טובים, אבל גם אתה לא כדאי להצביע לך. אז מה הוא אומר? הוא אומר, אני מראש אגיד את זה שאתה לא רוצה להצביע לי. אבל אם מראש אני, אבל אם ביבי יגיד, אני יודע שאתם לא רוצים להצביע לי כי נכשלתי בביטחון, כי נכשלתי בשלום, כי נכשלתי בכלכלה, כי... אם הוא יגיד את זה, מי יצביע לו? אז מה הוא אומר? אני יודע שאולי יש כאלה שלא רוצים להצביע לי כי מסיתים אתכם על מה ששרה עשתה, אבל תראו איך הם מסיתים אתכם על מה ששרה עשתה, מי זה מעניין? יש לנו גרעין איראני, נכון? ואז הוא שכח את כל הסיבות שבגללם לא רוצים להצביע לו, אפילו בגלל הגרעין האיראני לא רוצים להצביע לו. ביבי, הרי אם הוא חושבים בהיגיון, הוא יכול להגיד, הבטחתי שאני אטפל בגרעין האיראני, נכשלתי, עובדתית. אם הצלחת, אז אנחנו לא צריכים אותך, נכון? ואם לא הצלחת, אז גם לא צריכים אותך. ככה שבכל מקרה לא צריכים אותך. אז אתה יודע שהוא לא שואב את הגלגל, הרי מה הוא אומר? הוא אומר, כל העולם נגדנו. לגבי הגרעין האיראני. מסקנה, נכשלת. נכון? שאנחנו יכולים להגיד, לא, מה פתאום? למרות שאני פה, בזכותי הם לא עוד יותר נגדנו. נכון שיש את האמת הזה, אבל יש גם את האמת ההפוך. עובדה שהם עדיין נגדנו, עובדה שההסברה שלך לא עזרה, עובדה שכל מה שאתה רוצה לעשות, העולם נגדנו, נכון? אז לא הצלחת. אבל המניפולציה כל כך מתוחכמת עד כדי כך שהיא אומרת במקרה הזה הספציפי אומרת מתוחכמת, אבל בגדול המבנה שלה מאוד פשוט, קח את ההתנגדות שהבן אדם מתנגד את ההתנגדות הרעיונית שהוא לא רוצה לעשות את הדבר ותדחוף לשם איזה סיבה שאתה עצמך מניח
שהבן אדם השני בעצמו לא יזדהה איתה, ותגיד לו, ותביע אותה כאילו זה דעתו של הבן אדם השני. בוא נגיד, ניקח את הדוגמה עם הילד עם השיעורים. אוקיי? נגיד שהילד לא רוצה לעשות שיעורים. עכשיו נשאל, למה הילד לא רוצה לעשות שיעורים? אז אפשר להגיד, הוא לא רוצה לעשות שיעורים, כי קשה לו, כי בא לו לשחק, כי... כל מיני סיבות. עכשיו בוא נמציא סיבה לא הגיונית, ללמה הילד לא רוצה לעשות שיעורים. בוא נגיד, נמציא סיבה, ילד לא רוצה לעשות שיעורים, כי הוא שונא את הצבע של המחברת. סתם, נמצאנו סיבה, אוקיי? ואז אנחנו אומרים לילד, אנחנו יודעים שאתה לא רוצה לעשות שיעורים כי אתה שונא את הצבע של המחברת. אף על פי כן איך תעשה שיעורים. מה בעצם עשינו? גם הבנו הזדהות עם זה שהוא לא רוצה לעשות שיעורים, אבל גם שתנו למחשבה, אתה לא רוצה לעשות שיעורים, מסיבה מטופשת. אוקיי? כי אתה לא אוהב את הצבע של המחברת. עכשיו, אתה עצמך יודע שזה לא נכון, אוקיי? לך תעשה שיעורים. זאת אומרת, גם אמרנו לא. כאילו, זה מראש אומרים לו, תקשיב, גם אם יקפוץ לך לראש המחשבה שאתה לא רוצה לעשות שיעורים, אבל תודה למה אתה לא רוצה לעשות שיעורים. זה מסיבה כזאת וכזאת, ואתה עצמך יודע שהיא לא נכונה. או שהיא לא מוצדקת, אז לך תעשה שיעורים. אותו דבר נגיד לגבי מוצר. נגיד שלקוח לא רוצה לקנות מוצר מסוים, כי הוא לא צריך אותו. בוא נשאל את הלקוח, בוא נשאל את עצמנו. איזה סיבות יכולות להיות ללקוח לא לקנות את המוצר הזה? איזה סיבות, עכשיו מה האמת, אם הוא לא צריך שלא יקנה, אוקיי, יש בזה היגיון. אבל עכשיו אנחנו נשאל את עצמנו, איזה סיבות יכולות להיות ללקוח לא לקנות את המוצר הזה, ושהוא עצמו יחשוב שהסיבה הזאת מטופשת. אז לדוגמה, נגיד, סתם נמציא, בן אדם לא רוצה לקנות טלוויזיה, כי הוא אומר, לחברים שלי יש טלוויזיה חדשה, אני אלך לראות אצלם טלוויזיה. סיבה מטופשת, מה קשור? מה, אתה כל פעם תלך לראות טלוויזיה אצל החברים שלך כשאתה רוצה לראות טלוויזיה חדשה, תלך ממד, או שזה לא יהיה? ולכן אומרים לבן אדם, תראה, אני מבין שאולי אתה לא רוצה לקנות את הטלוויזיה, בגלל שאולי יש לך חברים שכבר יש להם טלוויזיה ואתה חושב ללכת לראות אצלם, אבל כדאי לך לקנות את הטלוויזיה בכל זאת שיהיה גם לך. וזה כאילו, מה עשינו פה? עכשיו, כמובן שהדוגמה הספציפית צריכה להתאים לבן אדם, לפי ההקשר, לפי הסיטואציה, לפי העניין, כן? לא סתם אמציא לו את הדוגמה שהוא יגיד, מה? מאיפה הבאת לי? למה שאני בכלל לחשוב כזה דבר? אני לא רוצה לקרוא טלוויזיה בכלל מסיבה אחרת. לכן, כמובן שצריך לשים לב גם לדוגמה שמביאים. אבל בגדול, המפנה אומר כזה דבר, כאשר אומרים לבן אדם את ההתנגדות שלו, אז לפעמים כדאי להוסיף דווקא סיבה לא נכונה להתנגדות שלו. להגיד לו, אני יודע שאתה מתנגד לככה וככה, אבל ככה וככה. וכשאומרים לו, אני יודע שאתה מתנגד לככה וככה, להוסיף כי ולתת שמה את הסיבה לא נכונה. שימו לב למבנה. המבנה הבסיסי אומר, אני רוצה שתעשה ככה וככה. אני רוצה שתחשוב ככה וככה. המבנה המתוחכם יותר אומר, שזה כמובן מה שאמרתי קודם, אבל המתוחכם יותר אומר, אתה לא מסכים עם זה שככה וככה, אבל אני רוצה שככה וככה. וכמובן שקודם נתתי את ההיבט, שלפעמים כבר צריך להגיד מה אתה כן רוצה, אחר כך מה אתה לא רוצה, ואחר כך מה אתה כן רוצה. אוקיי, וזה כבר נושא אחר. עכשיו שימו לב, המבנה אומר כזה דבר, מה אמר? המבנה אומר ככה. אני רוצה שתעשה ככה, המבנה הבסיסי, המבנה המתוחכם יותר אומר, למרות שאתה לא רוצה לעשות ככה, תעשה ככה. המבנה העוד יותר מתוחכם אומר, למרות שאתה לא רוצה לעשות ככה, כי ככה וככה, בסוגריים, סיבה לא נכונה, לא מדויקת, שאנחנו יודעים מראש שהוא עצמו לא יסכים איתה, אף על פי כן תעשה ככה וככה. זאת אומרת, למרות שאתה לא רוצה לעשות ככה, כי סתם סיבה שאנחנו יודעים שהוא לא יסכים איתה, אף על פי כן תעשה ככה וככה. עכשיו, מה היתרון? מה החיסרון של הטכניקה הזאת? כי אם לא היה שום חיסרון, הייתי אומר מראש לעשות את זה תמיד. ולכן השאלה היא מה היתרון או מה החיסרון. היתרון הוא שאם אנחנו יודעים שהוא הולך להביא התנגדות, אנחנו כבר מראש יכולים לפקס אותו למקום הלא נכון. לתת לו, אנחנו יודעים, לתת לו כאילו כמו לשתול לו מחשבה, כשתקפוץ לך בראש המחשבה שאומרת שאתה לא רוצה לעשות את זה, מראש אומרים לו, אתה יודע, תחשוב שאתה לא רוצה לעשות את זה כי ככה וככה, ואנחנו כבר מראש יודעים שכשהוא יחשוב שהוא לא רוצה לעשות את זה כי ככה וככה, אז אוטומטית הוא לא יסכים לזה, ואז הוא כן יעשה את מה שאנחנו רוצים. מה החיסרון של זה? עכשיו, ואם לא היינו עושים את זה, אז מה, ואם לא נכניס את הכי הלא נכון לסיבה להתנגדות, מה שקורה בכזה מקרה הוא שיכול להיות שכשהוא יגיד, שהוא ישאל את עצמו למה אני לא רוצה לעשות את זה, ואז הוא יעלה לסיבות הנכונות, ואז הוא יתנגד לנו, לכן מראש אנחנו נשתול לו כי לא נכון,
דנו סיבה לא נכונה ללמה הוא מתנגד, ואז אנחנו ממש כאילו מנטרלים את ההתנגדות שלה. אבל מה החיסרון בזה? מה החיסרון? החיסרון הוא כזה, שאם אנחנו אומרים, תראה, למרות שאתה לא בהכרח חושב ככה וככה, אף על פי כן תעשה ככה וככה, היתרון בצורה הזאת, כשאנחנו לא נותנים את הכי הלא נכון, היתרון הוא בכך שאנחנו כאילו לא מדברים על הסיבות. תראה, אתה יודע שאתה מתנגד, אבל למרות שלא בא לך לעשות שיעורים, לך תעשה שיעורים. לא דיברנו למה לא בא לך לעשות שיעורים. ובאמת שאנחנו מתחילים לעלות לדיון, למרות שלא בא לך לעשות שיעורים כי אתה שונא את המורה הזאת, הוא לא בא לך לעשות שיעורים מסיבה אחרת, לא בגלל שהוא שונא את המורה הזאת, אוקיי? למרות שלא בא לך לעשות שיעורים כי אתה שונא את המורה הזאת, לך תעשה את השיעורים בשביל עצמך. אבל מה האמת? שהוא לא עושה שיעורים כי לא בא לך לעשות שיעורים בשביל עצמו. למה הוא לא עושה שיעורים? הוא שונא את המורה, אם היה לו קל לעשות שיעורים, הוא עושה שיעורים למרות שהוא שונא את המורה, מה אכפת לו? הוא עושה שיעורים ויפטר מזה. הוא לא עושה שיעורים כי הוא אוהב את עצמו והוא רוצה עכשיו לשחק.